פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. לפני השואה למדה דוקטור גיזלה פרל רפואת נשים, כדי לעזור לנשים שרוצות להיות אימהות, אבל לא מצליחות. ב-1944, כשהיא הגיעה לבירקנאו ברכבות המוות, המקצוע שלה עזר לה להציל מאות נשים ממוות, אבל לא בדרך הרגילה, בדרך הפוכה. כשנודע למנגלה יימח שמו שהיא רופאת נשים, הוא הטיל עליה להקים מרפאה במחנה האנשים ולדווח לו על כל הריון שמגיע לידיעתה. הדוקטור פרל, שידעה על העינויים שצפויים למי שמוזמן למרפאה של מנגלה, החליטה לסכן את חייה ולהמרות את פיו, בדיוק כמו המיילדות העבריות שפרה ופועה, אבל הפוך. שפרה ופועה החיו את הילדים בניגוד לגזרת פרעה, וגיזלה פרל המרתה את פקודת מנגלה בדרך הפוכה. כדי להציל את הנשים ההרות ממוות בייסורים, הדוקטור קטעה את ההריונות שלהם, ובכך הצילה אותן ממוות בדרך נוראה. באחד הלילות, כשאחת האסירות הודיעה לדוקטור פרל שצריך לילד בסתר אסירה שקורעת ללדת, היא סיכנה את החיים שלה ויצאה לילד את האישה, אלא שאז התברר שמדובר בפציינטית שלה מהונגריה שהרתה בעזרת הייעוץ שלה אחרי שנים של הכרות. הדוקטור פרל התגברה על סערת הרגשות, ילדה את האישה וקברה את האוצר שהיה לה ביד בערימת המתים, לא לפני שהיא דואגת לוודא שהוא כבר לא בין החיים. אחרי השואה, כשגיזלה פרל הבינה שבעלה והבן שלה נרצחו באושוויץ, היא בכל זאת בחרה בחיים, אבל העבר שלה לא עזב אותה. ב-1949, אחרי שהיא היגרה לארצות הברית, בקשת האזרחות שלה סורבה בטענה שהיא שיתפה פעולה עם הנאצים במלחמה, ורק אחרי שימוע שערכו לה, היא בכל זאת קיבלה אזרחות והתחילה לעבוד בבית החולים הר סיני שבניו יורק. מאוחר יותר, ב-1979, גיזלה פרל עלתה לישראל וחזרה להשתמש בידע הנרחב שלה, לא כדי למנוע מנשים להיות אימהות, אלא להפך. בזכותה מסתובבים בינינו היום אלפי אנשים שבכלל לא יודעים שהם נולדו וחיים רק בזכותה. ניסיתם פעם, חברים, לחשוב מה עובר על אישה שהקדישה את החיים שלה לסייע לנשים להביא ילדים לעולם, ובמקום זאת היא משתמשת בידע שצברה כדי לעשות את ההפך? שאלתם את עצמכם איך מרגישה מיילדת שיודעת שהתינוק שהיא מיילדת הוא פצצה מתקתקת שיכולה להרוג גם את אמא שלו, גם אותה וגם את עצמו? האם המוח האנושי מסוגל להבין מה מרגישה רופאה שהורגת תינוק בן שעה שאמא שלו חיכתה לו שנים רק כדי להציל את האמא? וכאן עולה שאלה. איך הדוקטור פרל הצליחה בכל זאת להמשיך את חייה בלי לתת לעבר שלה לרדוף אותה? גם אם היא עשתה את הדבר הנכון בכל זאת, לבן אדם יש גם לב, לא רק שכל. איך היא הצליחה להתגבר עליו ולהמשיך להביא חיים לעולם כשעם כל ילד שנולד היא נזכרת בעבר שלה? את התשובה לכך אפשר למצוא בפרשת השבוע. בפרשת מקץ, התורה מתארת את הירידה של אחי יוסף למצרים, ואת המסלול המפותל שיוסף מעביר אותם עד שהם מכירים בחטא שלהם ולוקחים עליו אחריות. תגידו אתם, חברים, איך אנחנו היינו נוהגים במקרה כזה? איך היינו נוהגים עם הגורל של אלה שהרסו לנו את החיים ולקחו לנו את התום ואת האמון בבני אדם היה נתון בידיים שלנו? גם אם לא היינו נוקמים בהם, גם אם היינו סולחים להם, היינו אוהבים אותם? היינו עוזרים להם להשתחרר מרגשות האשמה שמציפים אותם בגלל מה שהם עשו לנו, או שהיינו משאירים אותם להמשיך ולהתייסר? כי זה בדיוק מה שיוסף עשה. יוסף לא רק שלא נקם באחים שלו, למרות שהיה יכול, הוא גם עוזר להם לתקן את חטא המכירה ולהתחרט עליו. הוא לא מתגלה אליהם מיד כדי לשמוח לעידם ולהראות להם שהוא צדק, להפך. הוא כובש את הרגשות שלו ועוזר להם להכיר במה שהם עשו כדי לקחת על זה אחריות, ועד אז הוא כובש את הרגשות שלו שנאמר, ויסוב מעליהם ויבק, וישוב עליהם וידבר עליהם. ועל זה כותב רש"י, ויבק, למה בכה? לפי ששמע שהיו מתחרטים,
ובספורנו, ויבק כאשר ראה בצרתם. תגידו אתם, איך אפשר לנהוג בצורה כזאת? זה הרי לא אנושי. האחים שלך עומדים לפניך. החלום שחלמת מתגשם מול העיניים. אתה למעלה והם הכי למטה. ובמקום לשמוח, אתה בוכה. ומילא אם יוסף היה מדחיק את העבר, גם לא מובן, אבל את זה עוד אפשר להבין. אבל הוא לא ידחיק. העבר היה מול העיניים של יוסף כשהוא נפגש עם האחים שלו, שכן הוא הרי ביקש לגרום להם לתקן את החטא שהם חטאו, וזה אומר שהוא לא שכח כלום. אז איך למרות שהעבר חי איתו כל רגע, הוא בכל זאת הצליח למנוע מהרצון של עצמו להשתלט על החיים שלו? והתשובה, בגלל מידת הנתינה. חז"ל מלמדים שיוסף נבחר לפרנס את מצרים בגלל מידת ההשפעה שאפיינה אותו. מידת היסוד, כמו שמלמדים המקובלים. למה? כי כדי להחיות עם שלם, יש צורך באדם שלא רואה את עצמו, אלא את האחרים. כלומר, הוא ועוד איך רואה את עצמו, אבל רק שזה עוזר לאחרים. איש ההשפעה גם שוכח את העבר וגם לא שוכח. הוא שוכח את העבר כשהעבר גורם לו לרצות לקחת, והוא לא שוכח את העבר כשהוא עוזר לו לתת. יוסף הצדיק מלמד אותנו שאת העבר אי אפשר לשכוח. גם הנוטל וגם הנותן זוכרים אותו, אבל מסיבות הפוכות. הנוטל לא שוכח את העבר כדי לקחת בעזרתו נקמה ממי שקלקל לו אותו. והמשפיע לא שוכח את העבר כדי להשתמש בו ולעזור אפילו לאלה שגרמו לו לסבל שהוא חווה. בפרשת השבוע, חברים, אנחנו לומדים שמהעבר אי אפשר להתעלם. הבחירה שלנו היא רק מה לעשות איתו. אנחנו יכולים להתמסר אליו, להתמסכן, להתייאש ולחלום על נקמה, ואז החיים יעצרו. מצד שני, אנחנו יכולים להשתמש בו כהזדמנות להתקדם הלאה. מה שיקבע מה נבחר לא תלוי בעוצמת הסבל שחווינו, זה תלוי בשאלה איזה סוג של אנשים אנחנו רוצים להיות. משפיעים או נוטלים? אם בחרנו להיות משפיעים כמו יוסף, לא רק שלא נשכח את העבר, אנחנו נזכור אותו כדי שנוכל להשפיע בעזרתו. אם בחרנו להיות נוטלים, גם אם מאוד נרצה לשכוח את העבר, לא נוכל להתגבר עליו בגלל תאוות הנקמה, ודוקטור גיזלה פרל היא ההוכחה. תגידו אתם, איזו אישה בוחרת להיות גניקולוגית ומיילדת? לא זו שמבקשת להשפיע ולהעניק חיים? מי שמבקש להשפיע, ישתמש במקצוע שלו להשפיע ולהציל חיים בכל מקום ובכל מצב. גם אם לפעמים הדרך להצלת חיים הפוכה לחלוטין מהדרך שהוא הורגל אליה. לכן דוקטור גיזלה פרל דומה ליוסף הצדיק. יוסף הצדיק התכחש לאחים שלו מתוך רצון לעזור להם, והדוקטור גיזלה פרל התכחשה לרחמים שלה מתוך הרצון העצום להציל חיים. כל מה שצריך כדי להחליט אם אנחנו רוצים להיות כמו יוסף ודוקטור פרל, זה לשאול את עצמנו מה יותר חשוב לנו בחיים, להעניק או לקבל. גיזלה פרל בחרה בלהעניק ולהשפיע, ולכן לא רק שהיא לא שכחה את העבר שלה, היא חיה אותו כל רגע. למה? כי גם בבירקנאו וגם לאחר מכן היא עסקה בהשפעה. שם היא הצילה נשים ממוות בעזרת הידע שלה, ובארץ ישראל היא עזרה לנשים עקרות להביא לעולם חיים בעזרת אותו ידע בדיוק. אם היא הייתה נכנעת לעבר, הרבה אנשים שיכולים לצפות בסרטון הזה עכשיו לא היו מסוגלים לעשות זאת, כי ידוע שמי שלא נולד לא יכול לראות. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.